מה נשמע חברים? כאן ונוקס קלן ואני שוב פעם איתכם פה דניאל. אז כפי שאתם רואים זה סרטון השני שלנו. וכן, עכשיו זה סרטון מדריך, הסברה, הורדה והתקנה על יוטורנט. יוטורנט זה בעצם תוכנה שאפשר להוריד בה משחקים, סרטים, הכל. וממנה אני מוריד בעיקר משחקים. טוב, אז בואו ניכנס לאינטרנט שלנו. אני מצטער, אני צריך לכתוב את זה. אוקיי. הנה האינטרנט שלנו. תכתבו גוגל. ופה תכתבו יוטורנט. הנה, בבקשה. יהיה לכם את הלינק בדיסקריפשן, אבל אם לא יהיה, למקרה חירום תכתבו. נלחץ Enter ובבקשה. זה יוצא לכם פה לינק. ובעצם כשזה נכנס לכם פה לאתר הזה, תחצו פה Get uTorrent. תחצו על זה. תחצו פה X. ויצא לכם. תחצו Run. שנייה. אוקיי, הנה. עכשיו זה כותב לי an older version of uTorrent is running. Please shut down uTorrent and try again. זה כותב לי שכבר יש לי את היוטורנט. בגלל זה אומר לי לסגור אותו. אני לא עומד לסגור אותו, אבל אני פשוט אעשה את זה עכשיו. אוקיי. מסר את הקלה הזאת, אני פשוט אעשה עוד פעם get uTorrent. אוקיי. מצטער על זה. עכשיו אני עושה עוד פעם run. אוקיי, הנה. עכשיו יצא לכם את הדבר הזה. החלון הזה. תחצו yes. ופה, הנה, בבקשה, Welcome to uTorrent Setup Wizard. תחצו הבא. תחצו אני מסכים. ופה זה שואל אתכם בעצם אם אתם רוצים לעשות קיצור דרך על שולחן העבודה. אני פשוט אעשה את זה כן, כי אני אוהב את זה. נעשה הבא. ופה. פה זה שואל אתכם איזה סוגים של קבצים אתה רוצה שיוטורנט תנהל כברירת מחדל סוגי הקבצים. פשוט תשמו פה הכל. אני הכי מעדיף. בואו נראה פה הגדרות נוספות. ספרה רגילה של יוטורנט בווינדוס פרווייל. אוקיי, אני לא יודע מה זה, אבל שיהיה. אני אלחץ הבא, ופה זה כנראה כבר יתקין. לא, עכשיו, לא יודע מה זה, אייס הוד. אני פשוט מעדיף לכם ללחוץ פה לא, ותחצו הבא, פה לא, סתם הורס לכם את הזה, ואז תחצו סקיפ. עכשיו זה בעצם יתקין. הנה זה פתח לי את היוטורנט שלי כבר, כי היה לי אותו. אז תודה שצפית בסרטון שלי. מקווה לראות אתכם, שיהיה יותר סאבים, ויאללה ביי.